שרון פישביין, נערה בת 14 שהושפזה במשך שבועיים במצב קשה, אבל הרופאים הצילו את חייה. הגיעה במצב של כשל רב-מערכתי. מספר מערכות צלב הגוף הפסיקו לתפקד. הילדה בסך הכל בת 11 עברה שבץ מוחי. לקחנו משטחים מהאף ומהלוע, במשטחים מהאף והלוע היה אבחון של שפעת חזירים. כבר מזמן לא נבהלנו כך. נסו להיזכר מתי אפצ'י קטן גרם לכם לדפיקות לב מואצות. מתי קצת נזלת וחום הקפיצו אתכם לחדר מיון. גם הרופאים של בית החולים מאיר בכפר סבא, גם הם לא זוכרים. כמה אתם רבועים? יש קצת סוג של היסטריה בציבור. שמעתי יום אחרי יום בטלוויזיה, באמצעי התקשורת, שאומרים, הציבור לא בפאניקה, הציבור לא בפאניקה. הציבור פונה לרופאים במרפאות, גם בבית החולים, על שאלות, על דברים שלא ברורים לו, והוא מאוד בפאניקה. ואני לא בפאניקה. נסו לרגע לחשוב מה עובר בראשו של מי שנמצא עכשיו במחלקת היולדות. הסיפור הזה מתחיל כאן, בפגייה בבית חולים מאיר, ב-1990. זה המון זמן, 20 שנה. הייתי בהתחלת הקריירה, אני כמעט בסוף. הוא חדש חדיש, הוא נולד קילו 674, יותר קטן ממך. לא רק טייסים, גם רופאי ורופאות נשים יוכלו לתרגל סימולציות. אנחנו מאמנים את הצוותים, למד מזה ותהיה יותר טוב, תעשה רפואה יותר בטוחה, יותר אחראית לטובת המטופלים שלנו. שלום לדוקטור יוסף פרנץ. שלום. שלום דוקטור אורד אמיטל. שלום וברכה. שניכם מבית החולים מאיר, ואנחנו מתחילים איתך. דוקטור חגי קנטי, שלום. טוב. ממלא מקום מנהל מחלקת נשים ויולדות במרכז הרפואי מאיר. אתם נוסעים לשדרות לא מעט פעמים במהלך השבוע. בסך הכל אני כבר נוסע לשם למעלה משנתיים. מכיר את הצוות ואפילו מכיר חלק מהנפגעים. אם אנחנו מנתחים את החולה והחולה בריא זה בסדר, אבל אם המחלה תחזור, בוא נאמר ש-75% יפתחו גורות מעבר לבית החזה. ואנחנו פותחים את התוכנית עם התופעה המאוד מטרידה של טלטול תינוקות. נמצאת איתנו פרופסור ציפי דולפין, מנהלת מחלקת תינוקות וטיפול נמרץ פגים בבית החולים מאיר. אני חושבת שרוב ההורים לא מנסים לפגוע. הבעיה שזו תגובה בלתי נשלטת לבכית של תינוק. איתנו דוקטור עמוס נאמן, מומחה באורולוגיה כללית ואורולוגיית ילדים. שלום, שלום. בוקר טוב.